אוקיי, שלום יוטיוב, כאן גיימינג סקאג, וזה הסרטון הראשון של הערוץ הזה. אני רציתי לספר לכם טיפה על מה יהיה בערוץ הזה. קודם כל, ברקע אתם רואים גיימפליי של Battlefield 4, ורציתי לספר לכם כל מיני דברים, איזה סרטונים אני אעלה לערוץ, איזה דברים יהיו שם. אז ככה, בערוץ הזה יתמקד יותר בגיימפליי וכל מיני משחקים כמו ארמה 3, League of Legends, Counter-Strike Global Offensive, DayZ, Saints Row, IV, טרריה, מיינקראפט וכמובן Battlefield 4 ועוד הרבה משחקים. ברגע שיוצא משחק אני קונה אותו ומראה לכם את המשחק הזה ומשחקים. הרבה סיקורים והרבה סדרות מצחיקות, כל מיני דברים כאלה, עם שאלות ותשובות, Q&A. יהיה המון דברים מצחיקים. ומה שהכי מצחיק הכי מגניב, זה שאתם גם תוכלו לעזור לי לבחור שמות לסדרות, איך הסדרות יהיו, את הפרקים הבאים, את העלילה. אתם תעזרו לי לבחור את כל הדברים האלה. אם תרצו כמובן, אם לא תרצו, לא תצטרכו. ורציתי להגיד גם, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי ערוץ לנו, זאת אומרת, הערוץ הזה ממש יפה. אני רוצה לתת קרדיט לסוני, הוא יוטיובר ממש טוב, הוא אחלה גבר, בן אדם נחמד מאוד, הוא עזר לי מאוד בבאנר ובלוגו של הערוץ. ואם אתם רוצים אני אתן קישור של הערוץ שלו בדסקריפשן, תירשמו, אחלה גבר, הוא עושה טוטוריאלים נפלאים שעוזרים מאוד, אישית לי זה עזר מאוד, ואולי הוא יסכים לעזור לכם במשהו. אם תצטרכו אתם יכולים לבקש ממני ואני אשמח לדבר איתו, ואם הוא יוכל הוא יעזור לכם. אז ככה, אנחנו צריכים לסיים. הסרטון הזה לא ארוך, פשוט רציתי לעשות סיקור וסרטון ראשון מה יהיה בערוץ הזה. אז תודה לכולכם שהייתם איתנו, תמשיכו לצפות בגיימינג סקאג, אני כאן איתכם, יאללה ביי.